חברת GoPro, אחד המותגים המוכרים ביותר בתחום צילום האקסטרים, מציעה את מצלמת ה-Hero 4 ובפרט את דגם הבלק. המצלמה החדשה קטנה וקלה יותר מבעבר, וכעת מסוגלת לצלם וידאו באולטרה HD, פי 4 יותר פיקסלים מבפול HD. המצלמה מיועדת לחובבי האקסטרים על כל סוגיו וגם לאוהבי התיעוד שרוצים וידאו איכותי עם ציוד קומפקטי במיוחד. המצלמה הכלילה ניתנת להתקנה כמעט בכל סיטואציה. באוויר מחוברת לקוואדקופטר, ביבשה על הקסדה או מתחת למים קשורה לצוללן. הדגם החדש בעל טווח דינמי רחב ורגישות רבה לאור חלש, כך שגם בסביבות חשוכות תקבלו וידאו עם מעט מאוד רעשים. איכות הוידאו מצוינת כששדה הראייה הרחב מאפשר לקלוט הרבה מהאקשן מבלי להזיז את המצלמה. עם זאת החוסר במייצב אופטי מורגש מאוד כשיש צורך בציוד טכני נוסף כדי לשמור על תמונה חלקה. הגופרו הירו 4 מגיעה עם האביזרים הדרושים כדי למתקן את המצלמה לקסדה או משטח חלק אחר ומחירה 2599 שקלים.